נחמן אורן, שנזכה לחופה ולמעשים טובים. זה יעשה לי לך לזבל, והילד הזה ילך להפסה. איזה כיף, איזה כיף. מה אתם עושים? מפיצים. מה אתם מפיצים? דחירוס, עבוד פר סבא. סבא זה נאס. יש מפלגה של סבא? מפלגס? לא מבין במפלגס, ננח. Don't put this on the internet. This is not funny. It's not funny. It's not, ננח is funny. What does this make, ננח?